נולד בגינה, הוא גדל בין עצים ופרחים, אך בגלל שהיה לו צורה משונה, צחקו עליו כל הילדים. הם קראו לו בלון מנופח, ותמיד נהגו לו כולם, אך בגלל זה הוא הלך עצוב ומסכן, מחבר לידית בעולם. ופתאום מי יופיע מולו? ברבה אמא יפה, ברבה אמא שחורה, מתאימה בדיוק בשבילו. אז השניים עשו חתונה, והלכו יד ויד לקופה, ואלפי ציפורים שהיו בחצר נראו להם פחה. ביום 3 או 7 זאת הייתה משפחה מאושרת מאוד, משפחה שכולה אהבה. והיום הם הולכים בכיתה בשורה אחרי ההורים, ובלילה לפני השינה הם נותנים נשיקה ושרים